רבנו אומר בכמה מקומות שעיקר הניסיון של האדם בעולם הזה זה התאווה הידועה, תאוות ניאוף ותאוות ממון. שתי התאוות האלה, זה צריך לדעת, כל החיים הם מטרידות את האדם. זה כמו, רבנו ממשיל את זה לזבוב, זבוב שמציק לנו, הוא כל פעם חוזר ונוגע בנו ואף עלינו ועוקץ אותנו ומטריד אותנו. צריך לדעת, שתי התאוות האלה זה כמו זבוב. כל הזמן, כמה שאדם נלחם בזה וכמה שאדם משתדל בזה, תמיד זה חוזר אלינו, תמיד זה חוזר לנקודה הזאת. מה אנחנו יכולים לעשות? אומר רבנו, הרי אתה רואה שהיצר הרע בנקודה הזאת הוא מאוד עקשן. כמה שאתה צועק עליו, מבזה אותו, לא מקבל אותו, דוחה אותו, לפעמים גם מקלל אותו, מה שאתה לא עושה, אתה רואה שהוא לא נפגע, הוא לא מתפעל. לכל היותר הוא הולך לכמה שעות, במקרה הטוב, ליום, יומיים, בדרך כלל הוא הלך אז למכון כושר, לפתח שיטת לוחמה חדשה, אתה רואה, הוא חוזר, הוא עקשן. הוא יודע שיש לו משימה, והוא מתעקש עליה. אומר רבנו, בוא נלמד את זה ממנו. כמו שהוא עקשן והוא מקיים, אין שום יוש בעולם כלל, גם אנחנו כנגדו נקיים עקשנות ואין שום יוש בעולם כלל. והעקשנות שלנו זה, כשאדם רואה שמטריד אותו העניין של הממון או העניין של התאווה הידועה, העקשנות שלנו זה, קודם כל אנחנו עושים כל מה שביכולתנו לא להגיע למקום הזה. וגם אם חלילה זה תוקף את האדם ועובר על האדם, העקשנות שלנו זה לא להפסיק לבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים, שהקדוש ברוך הוא יושיע אותנו. אומר רבנו, עצם העובדה שאדם מבקש רחמים, זה כבר עצמו ישוע. זאת אומרת, גם אם עדיין אנחנו לא רואים את הישוע, עצם הבקשה של הרחמים, זה כבר ישוע. בליקוטי הלכות אומר רבי נתן, מי שיהיה עקשן בגילוי הרצונות הטובים ודיבורים עם הקדוש ברוך הוא ויחזיק את עצמו עם הצדיק, בוודאי יזכה לתקן את הכל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.